שלום עליכם, כאן יעקב רם שפרד מקבר דוד המלך, ישיבת המקובלים נפש החיים. ואני רוצה לשתף אתכם בדבר קטן וחשוב מתורת הקבלה. הרבה אנשים, יש להם כל מיני התמודדויות בחיים. איך אני יכול להתמודד עם העניין הזה? כל מיני אנשים שמאיימים או מחלות לא עלינו, כל מיני דברים, קשיים וכולי וכולי. ובן אדם מסתכל ואומר, איך, מאיפה יהיה לי עכשיו את הכוח להתחיל את היום, עוד התמודדות, עוד קשיים, מאיפה? התשובה זה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו כוחות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוחות ונותן לנו כוחות וייתן לנו כוחות להתמודד עם כל מה שמגיע אלינו. רק אנחנו צריכים לדעת איך להתחבר עם הכוחות האלה. הכוחות האלה זה כוחות פנימיים שנמצאים בתוכנו. ואנחנו צריכים לדעת איך להתחבר עם הכוחות הפנימיים האלה. התשובה זה שכשאנחנו מתחברים עם בורא עולם, יש לנו את כל הכוחות. כי הקדוש ברוך הוא יש לו את כל הכוחות. והוא נתן לנו את כל הכוחות האלה. זה הכל נמצא בתוכנו. אנחנו צריכים לגשת פנימה, לדעת לפתוח את הדלת. יש חדר אוצרות, צריך לדעת לפתוח את הדלת של החדר אוצרות, ושם בפנים, מה שאנחנו צריכים, אנחנו יכולים למצוא. כל הכוחות הרוחניים, כל הכוחות הנפשיים, אפילו כוחות של הגוף. יש כל מיני סיפורים, למשל, על אנשים ש... אתה מסתכל עליהם, לא מסוגלים לעשות כלום, ופתאום הגיע איזה זמן, פתאום מגלים כוחות כמעט מעל הטבע. אפשר להגיד מעל הטבע ממש. כן? כל מיני סיפורים על איזה אימא שהצילה את הילדים שלה ועשתה הכל, הרימה, אני יודע מה, זה משהו, סיפור כזה שמישהו הרים כמעט מסעית. כל מיני סיפורים מזויים. מאיפה האנשים היה להם את הכוחות האלה? בגשמיות, בוודאי שגם ברוחניות ובכוחות הנפשיים. מאיפה יש להם את הכוחות האלה? שבן אדם לפעמים הוא מגיע לשעת האמת, צורך אמיתי, שכבר הוא לא יכול כבר לברוח מזה, הוא חייב להיכנס פנימה, הוא חייב לפתוח את הדלת הזאת, הוא חייב להוציא את הכוח הזה, זה נמצא שם. אבל למה לחכות? למה לחכות עד לרגע הזה? אנחנו יכולים ללמוד ביחד איך לפתוח את הדלת ולהיכנס לחדר אוצרות שלנו. אז אני רוצה להזמין אתכם, תצטרפו אליי, תעקבו אחרי השיעורים, מה שאנחנו שולחים מפה, מישיבת המקובלים, קבר דוד המלך, בעזרת השם זה יעזור לכם עם כל מה שאתם צריכים להתמודד, כל הכוחות שאתם צריכים בשביל כל מה שאתם רוצים לעשות בחיים, להביא את הרצונות הטובים מהעולמות הגבוהים הרוחניים, להביא אותם לעולם הזה, ובעזרת השם שיהיה בזכות דוד המלך והאריזל והרשש רבי שמעון בר יוחאי וכל הצדיקים, בעזרת השם שיהיה ישועות, ברכות, נחמות, כל מה שאתם רוצים, ממלא הקדוש ברוך הוא משאלות לבכם לטובה. אמן כי הנה רצון. תודה רבה. ברכה והצלחה.